שלום לכם. בפעם הקודמת דיברנו על מערכת הצירים הקרטזית, שבה כל נקודה מאופיינת בתור זוג של מספרים. מה שקריטי לשים לב אליו הוא שהזוג הזה הוא זוג סדור של מספרים. כלומר, אם הופכים את הסדר של האיברים שבו, מקבלים איבר אחר. הנקודה שנמצאת בקואורדינטות 3, 5 שונה מהנקודה שנמצאת בקואורדינטות 5, 3. איך להגדיר את זה מתמטית? זה די קל להסביר מה אני רוצה שיתקיים. אם AB הוא זוג סדור אחד ו-XY הוא זוג סדור אחר, אז אני רוצה ששני הזוגות הסדורים הללו יהיו שווים רק אם האיברים השמאליים שלהם שווים והאיברים הימניים שלהם שווים. יש ספרים שמגדירים ככה זוגות סדורים וזהו. אבל אני בבעיה כי הייתי יומרני יותר. טענתי שאני יכול לבנות את המתמטיקה מאפס עם המושג של קבוצה ותו לא. אז אני לא יכול סתם להכניס זוגות סדורים למשחק. אני צריך להסביר איך אני בונה אותם מתוך קבוצות. כלומר, אני מחפש דרך לייצג זוג סדור בעזרת קבוצה. וזה קשה, כי בקבוצה אין סדר בין האיברים, ואיבר לא יכול להופיע פעמיים. למשל, אם אני פשוט אגדיר זוג סדור AB בתור הקבוצה AB, אז מכך שבקבוצות אין סדר, אני אקבל שוויון בין זוגות סדורים שלא אמורים להיות שווים זה לזה. אז צריך ייצוג יותר מתוחכם, שזוג סדור עדיין יהיה מיוצג על ידי קבוצה, אבל כזו שבנויה בצורה מתוחכמת כלשהי, כדי שתכונת השוויון של זוג סדור תתקיים. זה תרגיל טוב לעצור כרגע, ולנסות לחשוב על ייצוג כזה בעצמכם. לפחות כדי לקבל תחושה של למה זה מאתגר. אבל אני פשוט אציג את הפתרון שאני בוחר ללכת לפיו, ואסביר למה הוא עובד. אז ככה, אני מגדיר את הזוג הסדור AB בתור קבוצה שהאיברים שלה הם שתי קבוצות. האחת שכוללת את שני האיברים AB, והשנייה שכוללת את האיבר השני בלבד. מה שבולט לעין הוא שההגדרה הזו לא סימטרית. וזה חשוב, כי שבירת הסימטריה הזו היא מה שנותן לנו את ההבדל בין האיבר הימני והשמאלי בזוג הסדור. בואו נוכיח שזה עובד. כלומר, שתכונת השוויון של זוגות סדורים מתקיימת עבור ההגדרה שנתתי. אם A שווה X ו-B שווה Y, ברור שזה יעבוד, כי הזוגות הסדורים פשוט יהיו אותה קבוצה. לכן, האתגר הוא להראות שאם שתי הקבוצות הן שוות, אז גם האיברים של הזוגות הסדורים שווים. אז אני יוצא מתוך הנחת המוצא ששני הזוגות הסדורים שווים, כלומר, הקבוצות שמהוות את הזוגות הסדורים שוות. המטרה שלי היא להוכיח ש-A שווה ל-X וש-B שווה ל-Y. אני אבצע חלוקה לשני מקרים. במקרה הראשון, אני מניח ש-A שווה ל-B, ובמקרה השני אני אניח שהם שונים. אם A שווה B, אז בפרט הקבוצה שמכילה את AB היא בעצם הסינגלטון B, כי איבר כפול בקבוצה נספר רק פעם אחת. ולכן הזוג הסדור AB הוא בעצם קבוצה ששני האיברים שלה הם אותו איבר, הסינגלטון B. כלומר, קיבלנו שהקבוצה שהאיבר היחיד שלה הוא הסינגלטון B, שווה לקבוצה בת שני איברים. זה יכול לקרות רק אם שני האיברים הללו זהים זה לזה ושניהם שווים לסינגלטון B. ועכשיו, מהשוויון השני, אפשר להסיק שגם X וגם Y שניהם שווים ל-B. ומכיוון שהנחנו בהתחלה ש-A שווה ל-B, קיבלנו שכולם שווים זה לזה. וזה מה שרצינו להוכיח. נשאר לטפל במקרה שבו A שונה מ-B. אפשר גם להניח ש-X שונה מ-Y, אחרת היינו מקבלים אותה תוצאה כמו קודם. במקרה הזה, הקבוצות בשוויון שיש בהן שני איברים, הן באמת בעלות שני איברים. זה לא שמדובר על סינגלטון בתחפושת. אז כדי שיתקיים שוויון, צריך שהסינגלטונים יהיו שווים, ושהקבוצות עם שני איברים יהיו שווים.
מהשוויון הראשון, אנחנו מסיקים ש-b שווה ל-y. מהשוויון השני, אנחנו מסיקים ש-a חייב להיות שווה או ל-x או ל-y. אבל מכיוון שכבר ראינו ש-y שווה ל-b, ואנחנו מניחים במקרה הנוכחי ש-a שונה מ-b, אז לא ייתכן ש-a שווה ל-y. המסקנה היא שהוא חייב להיות שווה ל-x, כפי שרצינו. זה מסיים את ההוכחה. יש לנו עכשיו ביד את המושג של זוג סדור שנבנה בצורה פורמלית לגמרי מתוך קבוצות. במילים אחרות, הצלחנו ליצור סדר מהאי סדר. בפעם הבאה נעבור לדבר על מה אפשר לעשות עם הזוגות הסדורים הללו. להתראות בינתיים.